בעזרת השם עם ישראל העיקרין צריך לדעת שבימי חול המועד, חול המועד זה ימים קדושים וטהורים וימי חול המועד של המשיח, הלוואי נזכה יתגלו במשיח בראש העולם תגזור עומר שיתגלה משיח ברחמים תגזור עומר שיתגלה משיח ברחמים אבא רוצים משיח אנחנו לא מוותרים לך אבא לא מוותרים לך פעם רוצים משיח ברחמים תקשיב על, הגו... על הגואל. אז לכן אנחנו צריכים קצת להתגעגע לימי חול המועד של המשיח. להתגעגע, להבין מה זה ימי חול המועד שיהיה ש... בימות משיח. מה זה ימי חול המועד? ימות משיח. אומר רבנו אחידה שיש לנו קבלה, שמפסח עד שבועות, כל ימי ספירת העומר, יהיה חול המועד אחד גדול. רבותיי, אומר רבנו היחידה, כל זה יהיה חול המועד אחד גדול מפסח עד עד שבוע תבינו איזה חול המועד, רבותיי, כל יום על האש. והולכים עם המשפחה, ומתארחים, ושומעים שעורי תורה במוסיוב <laughs> יום שכולו תורה. זה חול המועד, רבותיי. שיבוא משיח, זה חול המועד. מפסח עד שבוע אתם קולטים מה זה, רבותיי? כמה, יש לך ארבעים יום, ארבעים ותשע יורח, חמשים, משהו כזה. כמעט 49-50 יום מפסח עד שעברות, הכל מה? חול המועד. אחרי רבותיי אנחנו צריכים להתגעגע, להתגעגע המשיח, תזכה אלינו ברחמי, תתגעגע אליו. אתה צריך להתגעגע על המשיח. אומר רבי אהרן רתע עליו השלום, אתה רוצה לקיים מצוות עשה דאוריית השלום מקבל פני המשיח? אומר רבי אהרן רתע עליו השלום, תטבול במקווה כל יום. רבותיי, כל יום מקווה, כל יום, תטבול במקווה. ולהגיד, הרי אני מקבל, הרי אני מכין את עצמי במקווה, הרי אני מכין את עצמי עכשיו לתבילת מקווה, כדי שיהיה גופי ונפשי מוכן לקבל משיח ברחמים. ככה אומר בארמטה. במובן הגברים. ואנשים יעשו מצווה, יקום בבוקר, תקום בבוקר, רבות שלום אני שמה כיסוי ראש, תכבול במלך המשיח ברחמים. רבותיי, צריך להתגעגע לזה. ולא להתייאש מהגאולה, רבותיי, ייאוש על הגאולה זה אה, יחם, הנה, אמרו, יבוא, לא יבא, הנה. יבוא היום בעזרת שתגידו אמן, אבל אם הבן אומר, הנה אמרו, אמרו הרב יבוא בפסח השנה, יבוא ברחבים אמן. אומר רבנו אשר דתן ואבירם, איך יצאו ממצרים? כתוב שכל הרשעים הערב רב מתו במכת חושך, איך יצאו דתן, אבירם וחלק מערב רב נשארו, חלק מערב רב מתו, חלק מערב רב עלו וגם מערב רב עלה איתם אומר רבנו הראש, גם ערב רב שלא התייאשו מהגאולה, ניצלו. שמאלני! שונא דת! ערב רב! אומר, אני מעין במשיח. לא ביבי, אבל מעין במשיח. בצחוק אני אומר. הוא יראה את הגאולה, רבותיי. הוא יראה את הגאולה. אברה, חרדי! התייאש מהגאולה? לא רוצה להמשיך להגיד מה יקרה. צריך להאמין, אני מאמין, אני מאמין. באמונה השלם, איי איי איי, בביאת המשיח, בביאת המשיח, אני מאמין. אחרי כמה חשוב רבותי בחג לשמוע, שמחת בחגיך? עדיין צריך... מרן רבנו עובדיה יוסף, זכותו יגן עלינו אמן, מביא בחסון עובדיה בהלכות חול המועד. מביא את הגמרא בירושלמי, אמר רבי קרוס, פודאי. אומר, הייתי רוצה לבטל את ימי חול המועד, למה? אומר רבי קרוס, פודאי, למה קרבו חול המועד? רבותיי, לעסוק בתורה. להשאיר שירון ותשברון לקדוש ברוך הוא. כל יום תגיד את ההלל בקול רם, העיקר ביום העצמאות, יודעים כל הזמן לצעוק הלל. לא שאני מזלזל. כל אחד יעשה כדעתו, אפילו הרב עובדיה אומר, ל� ויש דעות שאומרות גם זה לא, לא נכנסתם לבחור בגדולי עולם. פסח, צעקת הלל! פסח זה הזמן שצריך לצעוק את ההלל. אומר רבי לחם ברסם, עד אשה אמירת הלל בקול רם, זוכים לאהבת השם יתברך. אתה רוצה לאהוב את השם, אדם אוהב את האבות, אוהב אוכל, אוהב שתייה, אוהב לראות ברות אסורות, אוהב, אוהב את האבות. למה? לא אוהב את השם. האהבה שלנו, רבותיי, בגוף העניין, כתוב בספרי רבותינו, מוגבלת. מוגבלת. אם אתה אוהב את האבות, לכן נסוע, אתה לא אוהב את השם. למה אהבה מוגבלת? איך מספיק אהבה לאהוב גם את האבות ולאהוב גם את השם? צריך לאהוב את השם! איך אתה אוהב את השם בכל לבביך? לבביך כתוב, שם זה היה יצירה של הניאוף, ולא תטרו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. לכן האדם ניצל מפגמי העיניים, מפגמי תאוות הניאוף. אז... אז הוא מנטרל את האהבה הזאת, אותו דבר נשים, בנות, יש להם אהבה ללכת בצורה לא צנועה, לקבל מחמאות, כבוד מהאנשים שיסתכלו עליהם. מבטל את האהבה הזאת, הולכת בצניעות, קדושה וטהורה, צנועה גם במעשים, גם בדיבורים. לא מחבר את שיראו אותה, איפה זרה אשתך באוהל? אתה זוכה לאהבת השם, זה בכל לבביך. בכל נפשך, זאת אהבת האכילה. למה כתוב שהנפש, עיקר החיבור בין הנפש לגוף זה על ידי האכילה. לכן בכל נפשך אתה רוצה... לבדל את התאווה שקשורה, שמחברת את הגוף והנפש? אל תגיד אף פעם אני אוהב אוכל, אני אוהב צ'יפס, אני אוהב במבה, אני אוהב את השם שברא את הצ'יפס, אני אוהב את השם שברא את הבמבה, אני אוהב את השם! ככה תגיד. למה אומר הבילהדל ברסטלפס שאתה אומר את זה, אני אוהב את זה, זה לא טוב, זה רצונות רעים חס ושלום. אוי ואבוי להגיד אני אוהב את האבות, אני אוהב את השם, אני אוהב תורה, אני אוהב מצוות, אני רוצה קדושה, אני רוצה טהרה, זה מה שאני אוהב, זה מה שאני נשים, אני אוהב את צניעות, אני אוהב את דרג צנוע, ככה תדברו. ואז האדם בורא מהרצונות כיסופים טובים, הוא אומר, ואז ליוצא נפשות, ואז האדם זוכה באמת לקדושה וטהרה, זוכה להוציא את זה מהכוח לפועל. ובכל מאודיך זה ממון. כתוב בספר המעידות, אתה רוצה, מי מקיים מצווה בכל מאודיך? מי שנותן חומש לצדקה, עשרים אחוז לצדקה. קמחא דפיסחא, עניים, תאומים, אלמנות. גם בחול המועד, אני צריך לתת כסף. לעניים, שיעור סעודה. למה? היום בזמני לא מארחים בתוך הבית אנשים בחוץ. שמירה, קדושה, טהרה, לא מתאים. תן 20 שקל לעני. 30 שקל לעני, כל יום בחול המועד, קב... ק... קיים מצוות צדקה. קיים מצוות צדקה כאילו הכנסת אורח. אז הוא אומר, הביקרוס פדאי בירושלמי, מה שאמרתי לכם עם מרן רבנו עובדיה יוסף. זכותו הגיעה אלינו, אמן. הוא אומר, כל לחול המועד ניתן שיעזקו בתורה, והיום מה עושים בזה? צחוק וכלות ראש, ו... וכל היום... רק אחרי אדם בכל המועד יישב דעתו, יסדר את היום, תפילה בנץ, אפילו אחר, אם לא מצליח, יתפלל, יגיד את בשמחה, עודו לה' כי טוב, כי לעולם חסדו, ה' כי טוב, כי לה' רן הודו לה' כי טוב, כי לעולם רן ואדם ישורר, ויפזז, יככר לקדוש ברוך הוא, ישתבח שמו, עילת העילות, סיבת הסיבות, ישתבח שמו בורא עולם. כמה רוצים רבותיי לשבח את השם, יפאר את הבורא יתברך, אנחנו לא מבינים מה זה הקדוש ברוך הוא, לא מבינים רבותיי. כמה השם אוהב אותנו, לכן רבותיי, מה זה פסח? פסח זה פסח! פה מדבר, סח, סח, מלשון דיבור. למה? מה זה העיקר לדבר עם הקדוש ברוך הוא? לעשות כל יום שעה התבודדות. כל יום שעה ביום. לדבר עם בורא עולם, להגיד לו תודה, לספר לו מה עבר עליך. אומר רבי, אלימלך מיליג'נסק, זכותו יגיע אלינו אמן רבותיי. אומר, אין לך אדם שאין לו שעה. מה הכוונה? אדם שלא עושה כל יום שעה של התבודדות. מה זה התבודדות? חושבים היום התבודדות זה רק ברסטל. התבודדות הרב יצחקי אמר עושה התבודדות. חבץ רעי, מה זה לבודדות? דבר עם השם! מה, השם שייך רק למי שברסדב? לא! אז הברסדבים זכו שמתבודדים ועושים את זה, אבל כולם צריכים להתבודד, כולם! כולם! והסירותי לב האבן מבשרכם, ונטלתי לכם לב בשר. לב בשר, איך הלב שלך לא יהיה אטום! התקשרה אישה לאשתי שתחיה. בוכה, בוכה, בעלה נפל הסמים רבותיי. צריך לדעת שסמים זה עבודה זרה כפשוטו, אתה מעשן סמים בשמיים, כותבים לך אתה עובד עבודה זרה. עובד עבודה זרה, הדברים האלה חתומים! מי שיחלוק על זה חולק על הרב עובדיה, למה נכתב ספר שכתב את זה והרב עובדיה אמר אני מסכים עם מי שכתב את זה. הרב עובדיה נתן הסכמה על זה. שמי שמעשן סמים עובד עבודה זרה, אתה בשמיים עובד עבודה זרה. ואני לא מתחנף, ואני לא מאפייף את דבריי, זה האמת, אתה עובד עבודה זרה. סמים קנים! גרס, הכי קנים! אתה עובד עבודה זרה! לא מתבייש! אתה תהרוס את המשפחה שלך, אתה בסוף תתגרש. אתה בסוף תגיע הדבר, לעבורות הכי חמורות בעולם. סמים זה התועבה! תועבת השם סמים! כדאי שבחור הוא שונא זימה, שונא סמים, סמים מביאים לזימה. לכן האדם צריך להתעורר על נפשו! אתה למה אתה הולך לא לסמים? למה? אתה רוצה למות? הייתי שנה שעברה באזכרה, מחילה מקוות כמו אזכרה, שבאדם בגיל 36, רבו די. יהודי בגיל 36! למה הוא מת? הוא רצה שיהיה לו שמחה מהסמים! בסוף הוא מצא את עצמו למעלה. בגיל נגל, יהיה כזה שיהיה בגן עדן, אני בירכתי אותו. מסכילה אשתו אלמנה, בנה ודומים, מי שהתאבל מסמים, שידע לו שלא ישימו אותו בגן עדן. עליו התפללתי, עליו שכל מה שהציבור עשו למענו, הוא לא יהיה בגן עדן. הוא מתאבד! הוא מתאבד! לקח מנת יתר, ואלה בגיל 36, צעיר לימים, לקח מנת יתר, סמים, השיב את נשמתו לבורה, מצאו אותו אחרי שלוש שמים, זרוק בשירותים. תראה מה עשה לו הסמים האלה. איי, איי, איי. אז אשתו, של איזה יהודי, עוד אחד שנפל לסמים, הלך לעשות את הבית, זרק את הבית. לא אמר אותו מאשתו, לא אמר אותו מהדין רבותיי. אשתו התקשרה לאשתי, אמרה, תעשי טובה, אין לנו חלב בבית, תביא לנו קצת כסף, משהו, עזרה. ברור שעזרנו להם, ברוך השם. היא אומרת, הילדים בקטנים מתקשרים לבעלי, תבוא לבית. אומר, לא, אני עם הסמים, טוב לי פה. לא רוצה לחזור לבית. ככה אומר לילד קטן, ילד שלא גדל. אומר, יש לו כסף, לא מביא לי, ישתוקנו, למה הוא רוצה לקנות סמים? רבותיי, מה הסירותי לב האבן! אותו יהודי, יש לו לב אבן! איי, איי, הוא אומר מה יקרה? איי, איי, הלוואי יחזור בישובה ברחמים. איי, מצער אישה, מצער ילדים, והולך לסמים, איי, איי. יש גהנום! יש בשמים עונשים קשים! למי שעושה צחר לאשתו, חד ושלום. למי שעושה צחר לבניו! לאדם שהולך אחרי תאוות ליבו! יש דין ויש דיין, רבותיי. העולם הזה הוא לא הפקר! על כל דבר יבוא אדם במשפט! קדוש ברוך הוא, לא מוותר בדין! כל האומר בורא עולם ותרן יוותרו מאב, אומרת הגמרא. המאחלים שלך חולו חולות שרופות אם אתה אומר שבורא עולם ותרן. הוא לא ותרן לאף אחד. הוא לא מוותר, תעשה תשובה. תשתנה בחיים. השם מוותר לך אם תעשה תשובה, אם לא תעשה תשובה, שום ויתור מחשבה אחת, רעב. תיענש, תשרף בגיני גהנם. ועל בן אדם שצייר את אשתו, בעולם הזה הפריעו ממנו. קרן קיימת לו לגהינם, והפירות בעולם הזה יסבול! מחלות לא עלינו! דברים איומים, אני חייב שלא לא מקלל! אני אומר, צריך זהירות יתר אש, שחר ועונש. אין מה לעשות אי אפשר אומר על נחמן ברזל בשיחות הר"ן, שיחה ד' כי העיקר, העב... העיקר עבודת השם זה מחמת יראת העונש. אומר, אדם יש לו את האהבה ליפול לזה, ליפול לסמים אבל כשאדם יש לו לקבל יראת העונש בולה יש דין ויש דיין! ליפול לסמים זה עבודה זרה! עבודה זרה יש עונשים! לא רוצה סמים. אה, הוא מפחד, נבהל! אומר, יש אנשים את החיים, מפחד הם יזהרו. בלי פחד! הוא נופל את האבות, לא עוזר לו! תגיד, לא נראה הוא ילך, יפול על סמים. אני צריך לפעמים להפריד את היצר הרע! אומרת הגמרא לעולם ירגיז זה אדם יצר טוב, אני יצר רע, תרגיז אותו! את היצר הרע. מה שדיברתי עכשיו זה לא לכם, אתם מתוקים, אתם מדבש, דיברתי ליצר הרע שלכם. ככה תדברו ליצירה, תגיד לו, אתה תפיל אותי בפח אתה? תלך שמים. ליצרה, אתה אדיל לך סמים! תגיד ליצירה, אתה הולך להסתמם, אני לא אמפלו סמים. אתה רוצה להרוג? מה אתה רוצה? והיצרה, הוא השטן, הוא היצירה, הוא מלאך המוות בעצמו, הוא רוצה רק להרוג אותך, אז מה הוא עושה? הוא לך, לך תאווה לסמים. בוא נביא לך סמים, אני אשים לך מנת יתר ויקח אותך כבר! <קש> זה מה שרוצה היצירה. זה סמים, זה מלאך המוות בלי עבודה. מלאך המוות! אתה רוצה סמים! אתה תראה איזה עונשים תקבל ואתה מהסמים, אתה חייב לעשות הכל! לצאת מהסמים, הכל, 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 הכל! זה העבודה הראשונית שלך בעולם! אל תעשה כלום, אל תלמד, כלום! תצא מהסמים, תעשה, תצעק להשם, רק על זה! לך לגמילה, איך תהפוך את העולם? אני לא אפול לסמים! זה לב... הטוב עושה לאדם, הטוב! בעל אומר לבת שלו הקטנה, לב, אבא אומר לבת שלו הקטנה, אני לא אחזור, הוא לא רוצה לחזור אלייך, תחתום לי עם הסמים! זה לב אבן! אשתי אמרה לי, איך יכול דבר כזה? אמרתי לה, הוא נואף! הוא נואף, אז אין לו, אין לו לב! איך אשתי אמרה, איך, ב... אבא, אומר ל... לילד שלו ככה. כל אבא נורמלי אוהב את הילד שלו באופן טבעי, איך? איפה האהבה שלו הטבעית? נואף אישה חסר לב. למה הוא נואף? כי סמים מביאים ניאוף. בטוח לי שהוא נואף. אין לו לב, אין לו אהבה לילדים, לא נשאר, נשאר לו, יש לו רק אהבה לנשים וסמים. הלך לו אהבה לילדים. אחי רבותי עם ישראל, מה עשה אדם מסומם? יעשה כל יום חצי שעה התבודדות על הסמים. זה מה שאמר הרב ארוש הצדיק, וזה הפתרון האמיתי. אין שום פתרון אחר. כבר, מי שתמים ישמע אני, יגאל. אתה עכשיו מעשן סמים, תשמע לי תהיה תמים? תגיד הרב הזה צועק הרב הזה, אני רוצה, אני אוהב אותך, מה אכפת לי? אוהב אותך. לדבר מהדם של הלב שלי, שראיתי את המשפחה הזאת קורסת מהסמים, שראיתי אותו מת מהסמים, שראיתי את זה ואת זה, כולנו סובלים, אז מה אני, מה אכפת לי? אם לא אכפת לי ממך, לך, תעשן סמים, תגמור כמו ההוא, תתג אוהב אותך! מה איכפונס? למה אני צועק? אהוב את המוכיחים! אומרת המשנה! תואף את הרב שמוכיח אותך! מאהבה! מה אתה עושה? חצי שעה התבודדות ביום על הסמים? חצי שעה ביום. בראש העולם, קח מן את הסמים. אם אתה לא עושה כלום חצי שעה על הסמים, אתה... הקב"ה ידון אותך על כל מה שאתה עושה. בעונשים קשים ומרים וחבל על יצנע. אחרי זה אתה צריך חצי שעה ביום לצעוק. בראש העולם... תיגאל אותי מהסמין, תעזור לי אבא, תעזור לי, לא רוצה, לא רוצה את זה. זה פסח, יש לך תאווה, תפלא על זה. תמקד בתאווה! תמקד במידה הרעה שמאכזרת אותך, תשמיד אותה. רבותיי, אנחנו נצא עם לא פשוט. יושב-ראש ה' אותנו, יתפלא עלינו ברחמים. יגאל אותנו גאולת העולם בעזרת השם יזכה. אה, ואל שדה יברך אותך, ויתן לך רחמים וריחמך נזכה להיגאל מהסמים, נזכה להיגאל מכל הרע בעזרת השם, להיגאל. אני ברוך השם לא מעשן סמים וגם לא מעשן סיגריות. רבי יחיא פרס זה פעם רע תלמיד שלו מעשן סיגריה. לא יודע מה זה היה אז, טבק, היה גם עישון מקטרת, לא זוכר מה היה. אמרנו, לא מספיק התאוות שהאדם נולד איתם. אתה רוצה עוד תאוות? עוד תאוות, אתה מוסיף לעצמך עוד תאווה. לכן רבותיי, עם ישראל, כולנו נתחזק. לא לעשן סמים, רבותיי, זה עבודה זרה, זה עבודה זרה. עבודה זרה! זה גירושים, זה מוות אכזרי, אדם חותך על עצמו. אדם יברח להשם, יברח לאמונה, קשה לך בחיים, בוא תתפלא על האמונה. תלמד ספר בגן האמונה של הרב ארוש הצדיק. יש מה שעורים שלנו, שעורים של רבני אמונה, תחזק באמונה ובביטחון, שעורים של הרב עמרם שיחיה, תחזק, ב... שהשם אוהב אותך, שתצא שת... מהבעיה, תלמד ספרית, תלמד תורה קדושה, ת... תהיה מסומם לתורה, מסומם לבורא עולם, לא סמים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.